קדימה! אחריי! אני מבטיח לכם שעד סוף הטירונות נהפוך את כולכם לגברים. לחיילים ממש! 2, 3! לשב! זה לא עיפרון. במקום להילחם בערבושים, אתם יורים כדורי עץ בטירונים? זה מוות פה! מוות! קום! מחלקה 3. מה זה נשק? נשק זה כמו אישה, מפקד! נשק זה לא אישה, מפקד. צודק. אין אישה בעולם שתציל לך את